פרשת השבוע זה כי תישא. אחד הדברים החשובים ביותר והעיקרים ביותר לפני הקדוש ברוך הוא, וזה המצווה שהוא נתן אותה מתנה גדולה לעם ישראל, זה השבת הקדושה. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת תדירותם ברית עולם. השבת היא ברית בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. זה החוט המקשר שקושר את עם ישראל לאבינו שבשמיים. חס ושלום אדם עושה עבירות, איך חז"ל אומרים, אפילו עובד עבודה זרה, ולא פשוט, עבודה זרה בצורה חזקה ביותר, כמו אנוש בשעתו, אם הוא שומר את השבת, הקדוש ברוך הוא מוחל. השבת מאוד מאוד חשובה לקדוש ברוך הוא. ישנם אנשים שאתה אומר להם תשמור שבת, מה הם אומרים? שבת ניתנה בשביל ליהנות, לעשות כיף. אני הכיף שלי ללכת לים, אני הכיף שלי לנסוע באוטו, לטייל, לראות את הנופים של ארץ ישראל. ויש כאלה צדיקים גדולים, אני מעושה כיבוד אב ואם בשבת, הוא נוסע עם האוטו לכבד את אבא שלו ואת אמא שלו, עושה מצווה. מבינים? מה פתאום שאני אעשה? זה הכיף שלי, הקדוש ברוך הוא רוצה שנהנה, אז אני נהנה, זה ההנאה שלי. אתם יודעים למה זה דומה? זה דומה למלך, והמלך הזה היה לו כמה בנים וכמה בנות, והוא רצה לאחד אותם, שיהיה יותר אהבה ואחווה ביניהם. מה עושה אבא שרוצה שיהיה אהבה ואחווה? אחד הדברים שהוא עושה להם מסיבה לכולם ביחד. תהיו ביחד, תאכלו ביחד, תשתו ביחד, תדברו ביחד, תעבירו חוויות אחד לשני, אז יש אהבה יותר, קשר יותר. המלך הזה גם כן קרא לבנים שלו, אמר להם תשמעו, ביום פלוני אני עושה לכם מסיבה גדולה, רק למשפחה, כולם הבנים והבנות יבואו, אני עושה מסיבה ככה גדולה, מביא תזמורת, עושה אוכל, כן ברור, עם הנכדים, נכדות, עושה משהו מיוחד, ולכל אחד יקבל ממני מתנה גם טובה. כן, זה מלך, הוא ייתן לי מתנה, שתהנו מהמתנה. וככה קבע להם יום. כולם הלכו, ידעו שעוד כמה שבועיים, 3 יש את היום שהאבא קבע להם. האבא בינתיים המלך התכונן, מכין מה שצריך, עשה להם אירוע שרק מלך יכול לעשות. מגיעים לאירוע כל הילדים, כל הבנים והבנות, חוץ מאחד. לא, בן של המלך לא הגיע. כל הבנים הגיעו, כל הבנות הגיעו, אחד מהם לא הגיע. האבא שואל איפה הבן הזה? למה הוא לא הגיע? אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע למה הוא לא הגיע. בסדר, לא הפסידו איתם בסיבה בשבילו, עשו איתם סיבה, נהנו, שמחו, אכלו. האבא היה לו קצת בלב כואב, מה זה? למה הבן הזה לא בא? למה הבן הזה לא בא? טוב, חיכה, למחרת הוא פוגש את הבן, אומר לו תגיד לי איפה היית אתמול? אתה לא יודע שהיית במסיבה? אומר כן אני יודע, בטח שאני יודע, ידעתי שיש מסיבה גדולה, אמרת לנו, אז למה לא באת? אומר לו כי אני עשיתי חשבון פשוט, אמרתי בראש שלי בשביל מה אבא שלי עושה מסיבה? בשביל מה? בשביל שאנחנו נהנה, שיש לנו אבא כזה ויש לנו, הוא רוצה שההנאה תהיה לנו מושלמת. אומר הבן לאבא שלו, אני בגלל שאני יודע שאתה רצית שנהנה
והכיף שלך שאנחנו נהנים, ההנאה שלי זה ללכת לים. לים? כן, ללכת לים. לים. תגיד לי, לא מצאת מתי ללכת לים רק עכשיו? אבל זה, תלך כל יום לים, אבל היום שאני רוצה שתבוא אליי, אתה הולך לים, זה ילד חצוף ביותר. זה חצוף. אבא שלו עושה הכל, לתת לו, ליהנות, תהנה עם כולם. לא, אני בא לי היום, ההנאה שלי אחרת, היא לא כמו כולם. זה משל, הנמשל הוא ברור, הנמשל הוא ברור. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הוא אוהב את עם ישראל. נתן לנו שבת, יום מנוחה, תקום, תלך, תתכונן לשבת, תכין את עצמך לשבת, תלך לבית הכנסת, האישה מכינה את השולחן שבת, הכל, כולם לבושים, הילדים הולכים איתך לבית הכנסת, גומרים תפילה, באים בשמחה הביתה, קידוש, רואים שולחן ערוך, האישה כמו מלכה בבית, הילדים שמחים, שלום עליכם, מלאכי השלום, כמו שחז"ל אומרים שהמלאכים, שתי מלאכים הולכים עם האדם בכל ערב שבת, הולכים איתו לביתו. יש מלאך טוב ומלאך רע. אם הכל טוב, יהי רצון שבת הבא יהיה ככה למלאך הרע, אומר אמן בעל כורחו. ואם חס ושלום להפך, זה להפך. אז כיף של שבת, תענוג של שבת, שוכחים מכל העולם, שוכחים מהעבודות, שוכחים מקופת חולים, שוכחים מבנקים, שוכחים מכל העולם. זה מתנה מיוחדת שהקדוש ברוך הוא נתן ליהודי, כל יהודי ויהודי. תדעו לכם שרק יהודי זכה בשבת, רק יהודי. איך אנחנו מתפללים בשבת בתפילה? ולא נתתו השם אלוקינו לגויי הארצות, ולא הנחלתו מלכנו לעובדי אלילים, גם במנוחתו לא ישכנו עלילים, חוץ מעם ישראל. תשימו לב, הגויים גם עשו שבת, מקנים, כל מה שיש ליהודים הם עושים, גם הם עשו שבת. אבל מה, איך הם עשו? הנוצרים עשו ביום ראשון, המוסלמים עשו? למה לא עשו בשבת כולם? אלא לא, הקדוש ברוך הוא כבר אמר, ולא נתתו השם אלוקינו לגויי הארצות. בשבת אף אחד לא יעשה. הם לא מסוגלים לעשות את יום השבת ביום השבת, כי זה רק לעם ישראל, יש בו קדושה מיוחדת. אז השבת היא קדושה כל כך בפני הקדוש ברוך הוא. נתן אותה מתנה לעם ישראל. גם האוכל שלה טעים. הכל טעים, בטח טעים, יש בו תבלין מיוחד, שתבלין של שבת קוראים לתבלין הזה. אז השבת היא כל כך גדולה, כן? כמו שהמדרש אומר, ישנו מדרש שאומר, מדרש אותיות של רבי עקיבא, כך קוראים למדרש הזה, המדרש אומר, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אם תשמרו, לא, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, מקח טוב, מקח טוב, לא לקח טוב, מקח טוב, דבר טוב, מתנה מיוחדת, מקום משהו מיוחד, אני רוצה לתת לבני ישראל, אני רוצה לתת לכם מתנה טובה, שהיא, לא, אז אמרו לו, מה, איזה מתנה? אמר להם, אם תשמרו את השבת, תשמרו את התורה ואת המצוות, לא את השבת, תשמרו את התורה ואת המצוות, אני אתן לכם מתנה מיוחדת. אמרו לו, איזה מתנה? אמר להם, מתנה שהיא מעין עולם הבא. אמרו לו, תן לנו דוגמה, מה זה מעין העולם הבא? מה אתה מדבר איתנו דברים באוויר? מה זה מעין העולם הבא? תן לנו לטעום, לראות. אמר להם, נתן להם את השבת. שהשבת היא חלק אחד מ-60 מהתענוג של עולם הבא. זאת אומרת, השבת היא משהו מיוחד, מתנה מיוחדת בפני הקדוש ברוך הוא, כמו שחז"ל אומרים שאמר הקדוש ברוך הוא לישראל, למשה רבנו, מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה, ואני מעוניין לתת אותה לבני ישראל, לך והודיעם, תודיע להם שנתת להם מתנה. מה פירוש של הדברים? קודם כל, מה זה לך והודיעם? למה להודיע להם? אז מזה חז"ל למדו דבר אחד, שהאדם שרוצה לתת מתנה לחברו, לא ישלח לו בלי שידע מי שלח לו. צריך להגיד לו, תשמע, אני נותן לך מתנה כך וכך. למה? מה, צריך להתגאות? אני נותן לך? לא, חס ושלום, לא להתגאות. ברגע שאני נותן לך מתנה, ואני אומר לך, תשמע, אני נותן לך מתנה, אתה יודע שאני נתתי לך, אז מה קורה לך? וואלה, איזה בן אדם טוב זה. איזה בן אדם. אהבה מתחילה להיות אהבה יותר גדולה ביניהם.
לכן צריך להודיע כשנותנים מתנה. אז הקדוש ברוך הוא ככה אמר למשה, תודיע לבני ישראל שהצאת להם מתנה, שמתנה טובה יש לי בבית גנזי, ואני רוצה לתת להם אותה. מה זה בבית גנזי? מה זה בבית גנזי? חפץ חיים אומר ככה, הוא אומר, יש לכל אדם, לכל עשיר, יש לו כספת בבית. כל עשיר יש לו כספת, שהוא שם בה את הדברים העיקריים שלו, זהב, כסף, דולרים, כל מה שיש לו. אם העשיר הוא גדול יותר, הוא גדול, כספת קטנה לא מספיקה לו, הוא שם כספת גדולה. ואם הוא עשיר מאוד מאוד גדול, אז כבר יש לו חדר של כספות, כספת. כספת היא בחדר, ובתוך החדר הזה שהיא כספת, הוא כספת, יש לו עוד כספת קטנה שם את הדברים הכי חשובים שם. ואם הוא מלך, אז יש לו כבר אולמות, אוצר, אולמות של כספות. אבל למלך גם כן כשיש לו אולמות של כספות, יש לו בכספת, החדר הכי שמור, יש לו שם עוד כספת שהיא שמורה יותר מהכל, ששם הוא שם את הדברים הכי יקרים. זה נקרא בית גנזים שלו, המקום השמור ביותר של המלך. וזה הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, במקום הכי שמור, זה דבר הכי חשוב שלי. ושבת שמה, ואת השבת הזו אני רוצה לתת לבני ישראל, לך תודיע להם שאני בא לתת להם את השבת הזו. אז רואים כמה השבת היא חשובה לקדוש ברוך הוא, וכמה היא יקרה לקדוש ברוך הוא, ואנחנו מצווים לשמור את השבת הזו. מצווים לשמור את השבת ולהקפיד בה. זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, גם לגוף וגם לנשמה, לנוח בשבת, לעסוק בתורה, לעשות מצוות, לאכול בשבת, להתפלל בשבת. אין יותר עושר, אין יותר, וקראת אין יותר עונג ועושר מאשר השבת הקדושה. וכמו שהגמרא בסנהדרין אומרת, מתי הקדוש ברוך הוא נתן את השבת לבני ישראל? לא, לפני מתן תורה, כשהיו עוד במראה. רבי יהודה אומר במסכת סנהדרין, כבר במראה כשהיו לפני מתן תורה, הקדוש ברוך הוא נתן להם את השבת, להראות להם מעין עולם הבא, מבחינת טעמו, ראו כי טוב השם, תטעמו את השבת, תראו מה אני הולך לתת לכם עכשיו את התורה הקדושה, שיש בה הכל, תטעמו את השבת, תראו, זה דוגמה קטנה, מה השכר שאדם מקבל על שמירת התורה והמצוות, שאני עוד מעט אתן לכם. אז זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן את השבת עוד לפני מתן תורה. וכתוב, כל יהודי חייב לשמור. מי שלא שומר מפסיד. כן, מפסיד. הוא לא עושה טובה, הוא מפסיד. עכשיו הפסוק מה אומר? ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת. מה הפירוש של הדברים? מה זה לעשות את השבת? זאת אומרת, כל יהודי עושה את השבת. איך עושה את השבת? איך יהודי? מה, יהודי עושה את השבת? אבל יהודי עושה את השבת, השבת כבר הקדוש ברוך הוא עשה אותה לפני מעמד הר סיני, לא עכשיו. ועכשיו אנחנו צריך כתוב לעשות את השבת, שאנחנו עושים את השבת, וכי באמת יהודים עושים את השבת, אנחנו עושים את השבת. אנחנו לא עושים, אבל השבת היא כבר קיימת. אז מה זה לעשות את השבת שהפסוק אומר? אז אני חושב פירוש יפה. אתם יודעים דבר אחד, שבשמיים כשרוצים לפסוק משהו, הלכה, לקבוע משהו בשמיים, אין להם שם שולחן ערוך. לא, השולחן ערוך שלהם זה פה. הם מסתכלים פה, מה החכמים פה בעולמנו מחליטים, ככה קובעים בשמיים. דוגמה, הגמרא מספרת על רבי אליעזר שהיה נשיא של עם ישראל, לא הנשיא כמו הנשיא, אלא נשיא עם ישראל, גדול בתורה, בחוכמה. רבי אליעזר הנשיא, היה נשיא, והיה גם כן חכם בשם רבי יהושע, והם רצו לקבוע את החודש, מתי החודש יהיה ראש חודש. זה לא כמו היום, יש לנו לוח, רואים מתי. פעם היו באים עדים, רואים את הירח ובאים ומעידים. בקיצור, לא ניכנס לכל הנקודה הזו, וקובעים את החודש. מה קרה? רבי אליעזר הנשיא קבע יום אחד החודש, הוא אומר היום זה החודש, קבע.
רבי יהושע קבע יום אחר, לא כמו של הנשיא. שמע רבי אליעזר שרבי יהושע קבע יום אחר, גזר עליו, הרבי יהושע, אני גוזר עליך שלפי החשבון שלך, מתי שיצא יום הכיפורים, לפי החשבון שלך תבוא עם הכסף שלך, עם כל הדברים שלך, תבוא אליי. זאת אומרת תחלל את יום כיפור שלך, כי אני קבעתי יום כיפור אחר. אלה מועדי השם אשר תקראו אותם מקראי קודש. מה זה אשר תקראו אותם? אתם קוראים את החודשים, את המועדים, כמו שאתם קובעים בארץ, ככה קובעים בשמיים. אז רואים את הכוח של החכמים בעולם הזה, איך שהם מחליטים, וככה בשמיים. מעשה, הגמרא מספרת מעשה ברבא ברב שילה, אחד הרבנים חכמים של הגמרא. רבא ברב שילה, הוא היה קדוש עליון, והוא היה פוגש את אליהו הנביא, חברים, מדבר איתו, מסתכל, דברת, כמו שאנחנו מדברים אחד עם השני, ככה היו חכמים אז בזמנם, רואים את אליהו הנביא מרוב הקדושה שלהם, ורבא בר שילה היה אחד מהם. ביום אחד הוא פוגש את אליהו הנביא בדרך, והוא שואל את אליהו הנביא, תגיד לי, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו? תראו איזה שאלה, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו? אמר לו אליהו הנביא, הקדוש ברוך הוא אומר תורה מפי החכמים ולא אומר מפי רבי מאיר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עכשיו יושב עם התלמידי חכמים ואומרים תורה, כל אחד, זה אמר ככה, רבי עקיבא אמר ככה, רבי עזר אמר ככה, כל אחד אומר משהו אחר. ואומר לו אליהו הנביא, אתה יודע מה, ורבי מאיר, הקדוש ברוך הוא לא מזכיר אותו, לא אומר ממנו תורה כלום. שאל אותו למה? למה רבי מאיר פרוטקציה? בגלל שהוא ספרדי? אומר לו, לא, רבי מאיר למד תורה מפי אלישע בן אבויה, שהוא כפר, יצר לתרבות רעה. בגלל זה הוא למד מאדם כזה, אז הקדוש ברוך הוא לא אומר תורה מפיו. אומר לו, אבל למה? אז מה אם הוא למד ממנו? אדם הולך בדרך, רואה אגוז מלוכלך בבוץ, מה עושה? לוקח אותו, שובר אותו, זורק את הקליפה ואוכל בפנים מה שנקי. אומר, זה מה שעשה רבי מאיר, ראה אגוז מלוכלך, כן? יצא לתרבות רעה, אלישע בן אבויה, ראה אותו, לקח ממנו בפנים את הדברים הטובים ואת הדברים הרעים הוא לא השתמש. אומר לו אליהו הנביא, חייך שעכשיו הקדוש ברוך הוא אומר תורה מפי רבי מאיר. מה העניין של הדברים? וכי רבא בר שילה שאל את אליהו הנביא על רבי מאיר? הוא לא שאל אותו על רבי מאיר, הוא אמר לו רק מה הקדוש ברוך הוא עושה? תגיד לו, הקדוש ברוך הוא אומר תורה מפי חכמים. בשביל מה הוא אומר לו גם רבי מאיר הוא לא אומר? בשביל מה הזכיר את רבי מאיר? אלא לא, אליהו הנביא ידע ויודע שבשמיים לא מחליטים ולא פוסקים שום דבר עד שפוסקים בארץ. הקדוש ברוך הוא רצה לומר תורה מפי רבי מאיר, רצה, אבל הוא לא יכל לומר תורה מפי רבי מאיר, כי היה לו העניין שהוא למד מאדם שיצא לתרבות רעה, אז הוא רצה לראות איך יפסקו בארץ. בא אליהו הנביא ורמז את הדברים לרבא בר שילה ואמר לו מפי החכמים ומפי רבי מאיר לא אומר. זאת אומרת הוא רמז לו. רבא בר שילה הבין את הרמז ושאל אותו ולימד זכות על רבי מאיר שאגוז מצא תוכו אכל קליפתו זרק, לימד זכות. ככה קבעו בשמיים גם כן, בסדר, רבי מאיר התנהג בסדר, ככה קבעו, כי ככה קבעו בארץ. לכן כמו שקבעו בארץ קבעו גם בשמיים. אז רואים אנחנו שמה שבשמיים קובעים כמו בארץ. עכשיו נעבור לענייננו, לשאלה ששאלנו, מה זה ושמרו בני ישראל לעשות את השבת? וכי עם ישראל עושים את השבת? כן, לפי זה כן הם עושים את השבת. למה? ידוע שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בששת ימי בראשית, הוא לא גמר את התפקיד שלו. מה זה ברא וגמרנו? לא, כל יום ויום, בכל רגע ורגע, עד היום, עד עצם היום הזה, הקדוש ברוך הוא בורא את העולם. איך אנחנו מתפללים כל יום? המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה. כל יום הקדוש ברוך הוא מחדש את הבריאה, עושה את הבריאה. היום ביום ראשון הוא מחדש, בורא את העולם ביום ראשון, מחר יום שני הוא בורא ושני, שלישי בורא, רביעי, חמישי, שישי, מגיע השבת, הקדוש ברוך הוא בורא את השבת. אבל השבת צריך להיות קדושה,
צריך קודש בשבת. איך ייתן הקדוש ברוך הוא קדושה בשבת? על ידי זה שעם ישראל מקדש את השבת, לעשות את השבת, עם ישראל מקדש, עושה את השבת, מקדש את השבת, זה נותן כוח בשמיים שבאמת השבת מתקדשת. זה פירוש שנראה לי לומר. עכשיו יש פירוש אחר, מה זה לעשות את השבת? זה אומר הבן איש חי ואומרים גם המפרשים אחרים, שלעשות את השבת, כל יהודי ויהודי חייב לעשות את השבת. איך לעשות את השבת? על ידי שמוסיף מחול על הקודש. מה פירוש מוסיף מחול על הקודש? אם השבת נכנסת ב4, אני אכניס אותה ב3.5. אם השבת יוצאת ב5, אני יוצא אותה ב5.5. מוסיפים חצי שעה פה, חצי שעה שם, כן, מוסיפים חצי שעה, בזה שאני עושה את החצי שעה האלה זה חול, עושה אותה שבת, בזה אני עושה את השבת. ותדעו לכם שזה לא דבר פשוט, להוסיף מחול על הקודש, זה דבר יקר מאוד. וזה רפואה וסגולה לכל מיני דברים. אני אספר לכם מעשה אחד בנושא הזה, ובזה נסיים. תראו כמה מעלה של להוסיף מחול על הקודש. היה איזה רב צדיק, אב בית דין של צפת, זיכרון צדיק לברכה, הרב שמחה קפלן קראו לו. הוא מספר שהוא היה בישיבת מיר בחוץ לארץ. ושם בזמנם לא היה ישיבה עם פנימייה שיושבים ואוכלים בישיבה וישנים בישיבה, לא. היו בחורים באים מכל מיני כפרים, מכל מיני עיירות למקום של הישיבה, והישיבה הייתה דואגת לאנשים, למשפחות. משפחה הזו תקחי את הבחור הזה, משפחה הזו תקחי את הבחור הזה, הבחורים היו אוכלים אצל משפחות, אוכלים, ישנים שם הכל, והולכים ללמוד בישיבה. אז מספר הרב קפלן שהוא היה בישיבת מיר ושמו אותו אצל איזה משפחה לגור שם. יום ראשון בא לשם, אוכל, יושן, שותה, הולך לישיבה ללמוד. בעצם מאחורת אותו דבר, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי הגיע, הוא קם בבוקר מוקדם, והמשפחה הזו היה אבא ואמא ובן, בן יחיד היה להם. הוא קם בבוקר מוקדם, רוצה ללכת לישיבה, לתפילה בישיבה, וללמוד שם עד הצהריים. הוא שומע את האישה אומרת לבעלה שרצה לצאת מהבית, הלך ליום השוק, היה יום שוק שם ביום שישי, רצה ללכת לשוק, אמרה לו תשמע, אל תשכח לבוא מוקדם, היום שישי היום ערב שבת, תבוא מוקדם. הוא הרב קפלן לא התייחס, כי כל אישה דואגת שבעלה יבוא מוקדם, שלא יהיה לחוץ לפני שבת, שתק. הלך לישיבה. הוא מגיע ב-12 בצהריים חזרה לבית, הוא רואה את האישה עומדת בחלון ככה, ומסתכלת מתוחה, מחכה לבעלה, וכל כמה דקות היא אומרת, עוד מעט שבת, עוד מעט שבת, עוד מעט שבת, ב-12 בצהריים. הרב קפלן אומר, עוד מעט שבת, עוד 6 שעות שבת, מה הלחץ הזה? חכה, זאת מעט הוא יגיע, מה הלחץ? אמר, אולי קרה לה משהו, בגלל זה היא לחוצה, הלך אליה, תסלחי לי בעלת הבית, מה קרה? למה את לחוצה? מה זה עוד מעט שבת? יש לך עוד 6 שעות, 6.5 שעות עד שבת, חכי, עוד מעט הוא יבוא. מסתכלת עליו ונאנחת ואומרת לו, לא, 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 זה לא עוד 6 שעות שבת. אני אספר לך למה אני מתוחה, ולמה אני מחכה כבר שיבוא. טוב, הוא שומע, מספרת לו, מה היא מספרת לו? היא אומרת, כשנולד להם הבן היחיד הזה, שהוא היה קטן, תינוק, הוא לא היה מתפתח לו עלינו. לא אוכל, לא שותה, הולך מיום יום מרזה, ממש לא מתפתח, השם מרחם. היא אומרת, לא ידעו מה לעשות. הלכו לרופאים, כל הרופאים שהם מכירים. בודקים אותם הרופאים, אף אחד לא יודע מה הבעיה. ניגשו לרופא האחרון שהיה, איזה אחד הרופאים, אמר להם, תשמעו, חבל עליכם על הזמן, יש בווילנה מומחה, רופא מומחה לדברים האלה, לכו אליו, אבל הם סיפרים לנו כסף וזה, אספו כסף מפה, הלוואות וזה וזה, אספו כסף, החליטו ללכת לווילנה, להציל את החיים של הילד שלהם. הלכו לווילנה, מגיעים לווילנה, נכנסים לרופא, המומחה. הרופא לוקח את הילד, רואה אותו, בודק אותו, מוריד את הראש שלו, מרים את הידיים ואומר להם בצער, אין מה לעשות, אני מצטער, הבן שלכם לא יחזיק מעמד, אולי כמה ימים יש לו ואין סיכוי. כמובן בן יחיד והם כבר מבוגרים,
קיבלו את זה בקושי גדול, התחילו לבכות, אבל מה יעשו? מה היה רופא? רופא השם, מסכן, זה מה שיש, הוא אומר להם מה שיש. טוב, יצאו החוצה, הלכו לאכסניה איפה ששמו את הדברים שלהם, לקחת את הדברים, לחזור הביתה. הם מגיעים לשם, רואים אותם האנשים שבאכסניה, שהכירו אותם, רואים אותם בוכים, עצוב, מה יש לכם? למה אתם בוכים? טוב, סיפרו להם, אמרו להם, נחמו אותם, והציעו להם הצעה, אמרו, תשמעו, אתם הולכים לבית שלכם למיר, בדרך יש עיר רדין, בעיר רדין יש שם את גדול הדור, החפץ חיים, צדיק קדוש עליון, תלכו אליו, קבלו ברכה, תתייעצו, מי יודע, הקדוש ברוך הוא לא ישלח את הרפואה דרכו, צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. אתה צודק, הצעה טובה. מיד לקחו את הדברים שלהם והלכו, כי הרופא אמר להם אותו, חס ושלום ימים ספורים. לקחו והגיעו לרדין, איפה שהחפץ חיים, איפה הבית שלו, יראו להם. באו להיכנס, השומר עומד בפתח, לא, אי אפשר להיכנס, רק עוד שבוע. מה עוד שבוע? אבל שום דבר, הרב לא מרגיש טוב, הוא לא יכול לקבל בשום אופן. לא רצו לתת להם להיכנס. לא רצו לתת להם להיכנס. אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה משהו, לא יעזור לאף אחד כלום. מהשמיים הייתה להם סעתה דשמיא, פתאום הם רואים, אחד הבחורים שהיה אצלם בבית, בישיבה, במיר, הוא ישן אצלם, אכל אצלם, ישן אצלם, נמצא שם. ומי הוא? החתן של הנכדה של החפץ חיים. החתן של הנכדה. הוא מסתכל אותם, שלום, מה אתם עושים פה וזה? סיפרו לו. מסכן, כאב לו. בואו אני אכניס אתכם, אבל אל תדאגו, אני החתן של הנכדה, אני אכניס אתכם. הכניס אותם לרב. הרב בקושי היה מדבר, בקושי זה. סיפרו לרב את כל מה שהיה, הרב מסכן הצטער מאוד, היה איתם בצער גדול, פתאום הוא אומר להם, מה אני אעשה? אין לי כסף לתת לכם שתלכו לרופאים אחרים, מה אתם רוצים שאני אעשה? כאילו אין לי מה לעשות, מה אתם רוצים ממני? החתן או הבחור ההוא אמר לרב, אבל זה בן יחיד, תרחם, בן יחיד, תעשה מה שאתה יכול. הרב שמע בן יחיד וזה, אמר טוב, אין מה לעשות, צריך לעשות משהו, אבל מה יעשה? אז הוא אומר לאישה, ביתי, אני רוצה לבקש ממך משהו, תקבלי על עצמך משהו, קבלה. כבוד הרב, מה שתגיד, אני אפילו תגיד לי 2 לצום, אני אצום. אבל לא 2 ולא 3 שנים. את תקבלי עליך קבלה אחת. מה הקבלה? כל שבת תקבלי שבת לפני הזמן. אמרה לו, מה זה לפני הזמן? מהבוקר? אמר לה, לא. בשעת הצהריים, תערכי את השולחן, שיהיה מוכן שולחן ערוך, הנרות ערוכים, הכל מוכן לשבת, מגיע הזמן הדלקת נרות, תדליקי את הנרות, ומאז את לא עושה דבר הכי קטן של חילול שבת חס ושלום. אמרה לו, קיבלתי על עצמי כבוד הרב, מה שתגיד. כמובן, הודו לרב ויצאו, הלכו. מספר הרב קפלן, שהאישה הזו ובעלה והילד הגיעו הביתה, רואים כבר שיפור בילד. ילד שאין לו סיכוי. הילד התחיל להשתנות לטובה. התחיל לשתות, התחיל לאכול, והתפתח, אחרי כמה ימים רואים, השתגעו, לא האמינו. לקחו אותו לרופא בשכונה שם, שהכיר אותו, ששלח אותם לרופא המיוחד הזה. הוא בודק, הוא אומר, תשמעו, אני לא מבין מה קורה פה. קחו כסף, ידע שאין להם כסף, הוציא כסף מכיסו, קחו כסף, עכשיו תיסעו לווילנה עוד הפעם למומחה שאמר לכם שהוא לא, תראו לו את הילד. הם לקחו את הילד, נסעו, הגיעו למומחה, המומחה בודק, רואה את הילד, אומר להם, אתם משקרים עליי, זה לא הילד שהבאתם לי פעם שעברה, זה ילד אחר. מה הילד? זה הילד. אומר לו, לא יכול להיות, הילד שהבאתם פעם שעברה היה הלב שלו גמור, אכול כולו, פה לב הכל טוב, הכל חדש. איך יכול להיות? מה עשיתם משהו? אמרו לו לא, סיפרו לו, רק שלחו לחפץ חיים. אמר להם, טוב, אתם מעל הטבע עם ישראל. עם ישראל מעל הטבע. אנחנו הרופאים יכולים לתקן דבר מקולקל. אבל החפץ חיים או חכמי ישראל יכולים לעשות יש מאין, דבר, ליצור דבר חדש. הוא אומר, זה המעלה של הגדולים. זה המעלה הגדולה של לקבל שבת לפני הזמן. לקראת שבת לכו ונלכה,
כי היא מקור הברכה. האדם שמקבל על עצמו לשמור את השבת כמו שצריך, ומקבל על עצמו אפילו להקדים לקבל אותה קצת לפני, להוציא אותה קצת אחרי, הכל לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא שולח לו את הישועה, את הרפואה, כל הבעיות שיש בעולם יכולים להיפטר על ידי כך. אז נתפלל לקדוש ברוך הוא באמת איתנו את הסייעתא דשמיא, ונוכל באמת לקיים את כל מצוותיו ואת השבת הקדושה כמו שצריך.